בוקר טוב לסיגל גפני שמחכה לנו במוזיאון ארץ ישראל עם מזג אוויר בהזמנה, סיגל. לגמרי בהזמנה, וגם הרבה מאוד טבע הבטחתי לכם. אז אנחנו נמצאים כאן uh, במוזיאון בתערוכה שלמעשה של... מדובר בשתי תערוכות, טבע מקומי, טבע עולמי, מעל מאה תמונות, צילומים uh, נדירים, ייחודיים של uh, טבע, ארבעה מיצגי וידאו בשתי קומות כאן uh, במוזיאון ארץ ישראל. ונמצא איתי כאן מנכ"ל מוזה, עמי כץ, מוזיאון ארץ ישראל, תל אביב. בוקר טוב, עמי. בוקר טוב, סיגל. אז יש לנו כאן המון צילומים, אנחנו כאן עוברים מצילום לצילום, עוצרי נשימה, אבל תגיד לי, מה מיוחד בתערוכה הזו בהשוואה לתערוכות אומנות, טבע, שאנחנו רואים? טוב, לתערוכה הזאת יש מסר מאוד ברור, קריאה לפעולה, אולי אפילו זעקה לפעולה, להציל את הטבע, את כדור הארץ, לפני שיהיה מאוחר. מסר אקולוגי חד משמעי. אנחנו רואים מה קורה עם מזג האוויר בתקופה האחרונה, כולנו לא עיוורים לזה, ואם אנחנו לא נקום ונעשה מעשה ונשמור על ערכי... הטבע וזכיות החמדה שיש לנו פה בכדור הארץ, בדגש על, על ארץ ישראל, יהיה לנו פחות טוב. זה אנחנו רואים יותר ויותר, במיוחד בשנים האחרונות, ואתה מדבר פה על איזשהו מסר שהוא גם חינוכי וגם לטובת הדורות הבאים, אז למי מתאימה התערוכה הזו? וואו, התערוכה הזאת מתאימה ממש לכולה, מגיל שלוש עד מאה ושלושים. אבל אני רוצה לציין עוד דבר, אנחנו, יש לנו תחזית שבסוף הקיץ אנחנו נפתח פה בוסטן. של 90 דונם, בוסתן אקולוגי שניזון ממי גשמים עם אגמון קטן לטובת הציבור והמוזיאון והבוסתן עם המסר האקולוגי הזה יהיו פתוחים לציבור, תחזית ממש טובה לקיץ הזה. טוב. אז נשמע נהדר, ואם אמרת תחזית, אז גם לנו יש uh, תחזית נהדרת, אז תודה רבה, עמי. אנחנו נמשיך uh, להסתובב כאן במהלך השידור וליהנות yeah, מה... תודה רבה, מהנופים, uh, עוצרי נשימה, זו המילה. ומזג האוויר, uh, גם תחזית טובה יש לנו, אנחנו עם uh, טמפרטורות... יחסית רגילות לעונה, שינויים מאוד קלים, אמנם עלייה קלה בסוף השבוע הזה, אנחנו לקראת מזג אוויר שהולך ומתבהר, אבל אפשר לראות שכבר לקראת תחילת אמצע שבוע הבא אנחנו שוב עם ירידה של הטמפרטורות, שינויים מאוד מתונים, קלים, הדגש הוא על קצת חם מהרגיל, פחות חם מהרגיל, לא יותר מזה, אז שימשיך ככה, חזרה אליכם, תחזרו אלינו לעוד הרבה מאוד טבע לשטוף את העיניים. טוב, תודה רבה סיגל, אנחנו עוברים למבזל.